בבחירות, מה היית אומר שהבעיה הכי מטרידה אותך במדינה, שהיית רוצה שהמנהיגים שלנו יטפלו בה? בריאות, כלכלה. א', הדיור, ב', חינוך, ואחר כך הביטחון. בעיה כלכלית, ברור. שמה אני יכול להגיד, נגיד יוקר המחיה? פערים חברתיים. בשכר של החיילים. בצעירים, דיור. ביטחון וחינוך. חינוך. לדעתי יוקר המחיה. הביטחון שלנו, והכלכלה. שהצעירים יוכלו להגיע לדירות. ובמי היית מתכוונת לבחור בבחירות הקרובות? בבוז'י. מתלבט. בין בנט לליכוד. לדעתי אני הולך לכיוון כחלון. אני אצביע להרצוג. מפלגת העבודה. יאיר לפיד. הוא מכהן כרגע גם. והמועמד שלך, מי שאתה רוצה לבחור בו, מה התוכנית שלו? איך הוא מתכוון לפתור את יוקר המחיה? לא בטוח. אין לי מושג, אבל אני יודעת שכרגע המצב לא טוב. אין לי מושג איך הוא יעשה את זה, אבל אני מאמין בו. תהיה ממשלה טובה, יפתרו את הבעיה. אוקיי, אבל מה התוכנית? לדעתי. מה התוכנית שלו, שאתה בוחר בו? תן לה מפלגה חזקה, עם ממשלה חזקה, יפתרו את הבעיה. אין לי מושג מה התוכנית, אני רק סומך על ראש הממשלה, זה א' ב'. אף אחד מהם לא שם, איך קוראים לזה, מה התוכניות שלהם לעתיד. זה קצת חשוד אצל כולם. לא יודע. אין לי מושג. נכון? איזה בורות. אני לא יודעת. עד כמה שאני יודעת, לא שמעתי את זה מאף אחד. אז אם לא שמעתי, בוודאי שאין. לא יודעת, לפי מה שהם מבטיחים, אני לא יודעת אם הם יקיימו, לפי מה שהם מבטיחים, אז יש להם מצע מפורט, לא יודעת, מצטערת.